השעון המעורר מצלצל. בחוץ עדיין חושך, אבל יש משהו מיוחד באוויר. אני יוצא אל אוויר הבוקר הקר עם המצלמה והרחפן שלי. העולם שקט, השמיים כמעט שחורים, רק פס כתום דק באופק. זה הסימן, תחילתו של יום חדש בגברו נגרו. אני שולח את הרחפן. הנוף מרהיב. מצד אחד יש את האוקיינוס השקט, רחב ופתוח, ומהצד השני מדבר ועסקיינו. ובדיוק באמצע, העיר הזו, גברו נגרו, מאזנת בין מים לחול. מלמעלה רואים את שורות הבתים ובריקות המלח, דוגמאות גיאומטריות ענקיות בוורוד, לבן וכחול. השמש זורחת והעולם מתעורר. זו לא רק עיר, זה נוף שנוצר על ידי אנשים, תעשייה וטבע. שיתוף פעולה בין האדם לאדמה. השמש עולה גבוה יותר, צובטת המדבר בזהב, מנצנצת על האוקיינוס ומאירה את בריקות המלח. הכל קורן. כל הסצנה חיה. בגלל זה קמים כל כך מוקדם, כדי לראות את העולם מזווית חדשה. כדי להבין איך האוקיינוס, המדבר, העיר והמלח משלימים זה את זה. זו מערכת מושלמת. בוקר מושלם. והיום רק התחיל. גרו נגרו שונה. מרגישים את זה ברגע שמגיעים. זה לא יעד נופש, אין כאן מלונות מפוארים או מלכודות תיירים. זו עיר של עובדים. היא ממוקמת בדיוק על קו הרוחב הסישמונשים, הקו שמפריד בין באחה קליפורניה לבאחה קליפורניה סור. עיר גבול באמצע שום מקום, נוסעים שעות במדבר, ואז היא שם, קהילה שנולדה מהחול. האוקיינוס השקט הוא הקיר המערבי שלה, והרוח היא חברה קבועה. הרוח מעצבת את דיונות החול, נושאת אוויר מלוח ושומרת על הכל קריר. אנשים מתמודדים איתה, ובלילה שומעים אותה לוחשת. זהו צפון באחה קליפורניה, קשוח, פתוח ובתולי. הכל כאן קשור לסביבה. הבניינים פשוטים, פרקטיים, ובנויים לעמוד בשמש וברוח. הרחובות רחבים והשמיים אינסופיים. בלילה, הכוכבים הם ללא ספור. האנשים כאן חיים בקצב של היבשה והים. הם מכירים את הגאות והספל, את העונות ואת בוא הלווייתנים. חייהם קשורים לטבע בצורה נדירה. גרו נגרו היא לא עניין של יוקרה, היא עניין של אותנטיות. באים לכאן כדי לראות דרך חיים שונה. דרך חיים שחיה בגבולות, בהרמוניה עם מקום ייחודי. מקרה המלח הזה הוא הלב של גרו נגרו, מקרה המלח הגדול ביותר בעולם. יצאתי לסיור וזה באמת מדהים. בריקות האידוי הענקיות נמתחות עד האופק ונוצרו בידי אדם. כל בריקה היא שלב אחר בתהליך יצירת המלח, והיא צבועה בירוק זוהר, אדום עמוק וורוד. מים נשאבים פנימה והשמש והרוח עושות את שלהן. ככל שהמים מתאדים, המלח מתרכז, והאצות והחיידקים יוצרים את הצבעים העזים. המים זורמים מבריחה לבריחה ונעשים מלוחים יותר בכל פעם עד שהם מגיעים לבריקות ההתגבשות. שם המים נעלמים ומשאירים אחריהם מישור עצום של מלח לבן טהור שמנצנץ בשמש. מכונות ענקיות קוצרות את המלח וסוללות את דרכן בנוף הלבן. גודלו תעשייתי, אבל המוצר שלו טהור וטבעי. כשאתם עומדים בתוך הרי המלח, אתם מבינים, המלח שעל השולחן שלכם יכול בהחלט להגיע מכאן. מלח הוא לא רק תבלין, הוא סיפור של ים, שמש ועבודת אדם, וזה יפה לראות. עוד לפני שהשמש זורחת, העבודה מתחילה בגרו נגרו. המשאיות מתחילות לנסוע, הדלתות נסגרות, ועובדי המלח יוצאים לדרך. היום שלהם מתחיל מוקדם מאוד, הם עובדים עם זריחת השמש. הם מתאספים בשער הראשי, שותים קפה וצוחקים. יש תחושה חזקה של חברות וגאווה. העבודה שלהם קשה. הם משתמשים במכונות כבדות, מתחזקים משאבות גדולות ומשאיות. השמש קופחת בלי רחמים. הרוח נושבת בלי הפסקה, ויש מלח בכל מקום. ובכל זאת, יש גאווה מסוימת בעבודה שלהם. רבים מהם עובדים כאן כבר דורות. מפעלי המלח הם לא רק מקום עבודה, זו מסורת. עבודת צוות ואמון הם חיוניים. בטיחות היא בראש סדר העדיפויות. הם לא רק עמיתים לעבודה, הם משפחה. כשאתם רואים את העבודה שלהם, אתם לומדים לכבד את התהליך הזה. זו לא רק השמש והים, זו המיומנות והמסירות של האדם. אלה הגיבורים הנסתרים של גרו נגרו, מלח הארץ. מעבר למפעלי המלח, נמצאת לגונת אוחו דידה לאיברה, עולם שונה לגמרי.
למשך כמה חודשים בשנה, המקום הזה הופך למקלט לווייתנים אפורים. הם עוברים אלפי קילומטרים מהקוטב הצפוני כדי להגיע לכאן. למה? כי כאן בטוח להם, זהו חדר לידה מושלם. כאן לווייתניות באריון יולדות את גוריהן, מוגנות מטורפים ומסרות. זהו מקום של לידה ולמידה. האימהות מלמדות את הגורים שלהן לשחות ולשרוד. אתם עולים על סירה קטנה, המנוע כבוי, ואתם שתים בשקט. ואז אתם שומעים את זה, את נשימת הלווייתן, עמוד של עדים, גב ענק ואפור, מכוסה בבלוטות ים מופיע. הלווייתנים האלה סקרנים ולעתים קרובות מתקרבים לסירות. לפעמים, האם דוחפת את הגור שלה אליכם, כאילו היא מציגה לכם את הילד שלה. אתם יכולים להושיט יד ולגעת בהם, האור שלהם קשה, כמו גומי רך ורטוב. זהו רגע של חיבור, של אמון ושל פליאה. זהו הלב של אוכו דלה עברה, מתנה למבקרים בו. צופי לווייתנים בגרוני גרו הם קצת שונים. הם מגיעים לכאן בשביל חוויה אחרת, לפגוש את הטבע בתנאים שלו. בבוקר רואים אותם מחכים בכיליון עיניים לסירות הקטנות. אלה צלמים, משפחות, מדענים והרפתקנים, כולם מוקסמים מהלווייתנים. צפייה בלווייתנים כאן דורשת סבלנות. הלווייתנים הם בעלי הבית. אתם מחכים, צפים, מקשיבים. בתוך ההמתנה הזו, אתם חווים את האור, את סיפורי הים ואת קצב הלגונה. כשהלווייתן מופיע, השמחה אמיתית. כולם נפעמים, עוצרים את נשימתם ולפעמים אפילו שוכחים לצלם. ראש ענק מגיח ועין אחת מסתכלת לכם ישר בעיניים. זו חוויה צנועה שמחברת אתכם למשהו עתיק ועוצמתי. ברגע הזה, כל מי שבסירה מתאחד, זרים שמתחברים דרך הפליאה. אנשים חוזרים הביתה שונים, עם כבוד עמוק לטבע וזיכרון לכל החיים. אחרי יום בים או במלחות, אתם צריכים אנרגיה. גרוני גרו נותנת לכם בדיוק את זה, בפשטות ובאותנטיות. המוטלים הקטנים כאן נקיים, מסבירי פנים ומתאימים למשפחות. מקומות כמו מלון דונגוס או המל רימו יגרמו לכם להרגיש בבית בין חברים. האוכל המקומי תמיד טרי, עם פירות ים שנדוגו במקום. דוכני הטאקו שעלים הדרך מציעים את טאקו הדגים והסריפס הטובים ביותר, כלילים, פריחים ועשויים במקום. זה אוכל פשוט, אבל מוכן לשלמות. הערבים שלווים. העיר נרגעת מוקדם. מקומיים ותיירים מתערבים בבתי הקפה ובמסעדות ויוצרים אווירה ידידותית של עיירה קטנה. אנשים מברכים זה את זה, אומרים שלום ומספרים סיפורים. קצב החיים איטי ורגוע, שינוי מבורך מההמולה של החיים המודרניים. החום והכנסת האורחים של המקום זכורים לא פחות מהלווייתנים או המלח. את הדברים הכי גדולים מוצאים דווקא בפרטים הכי קטנים. בגרוני גרו צריך לעצור ולהתבונן מקרוב. כבישי המלח, כוביות מושלמות, מנצנצים בשמש כמו יהלומים קטנטנים. הדוגמאות שהשאירו המכונות שקצרו את המלח נמתחות לקילומטרים, כמו יצירת אמנות מופשטת שנוצרה על ידי הטבע עצמו. במדבר, החול רך, ועקבות של לטאות וחרקים מספרים סיפורי ההישרדות, כמו יומן אישי בלתי נראה של המדבר. קוצי הקקטוסים והצמחים העמידים, הכל הסתגל למקום הקשוח אך המרתק הזה. אפילו האור שונה, בוהק בצהריים וזהוב בזריחה ובשקיעה, כמו ציור שמשתנה כל הזמן. האור נוחתת על קצוות המלח והחול ועל נשימת הלווייתן, מחזה קסום. אם תשימו לב לפרטים האלה, הטיול שלכם כאן יהיה הרבה יותר אסיר. זה כמו לצלול לעולם חדש. זה לא רק התמונות הגדולות והנופים הרחבים, זה להרגיש את המרקם של המקום הזה, לחוות אותו באמת עם כל החושים. כשהיום נגמר, צאו לדיונות ממש מחוץ לעיר. הזמן הכי טוב הוא שעת הזהב, רגע לפני שהשמש שוקעת. החול נהיה זהוב והצללים מתארחים. הטיפוס קשה, אבל הנוף מלמעלה שווה את זה. מצד אחד, העיר ובריקות המלח. מצד שני, המדבר האינסופי. השקט מדהים, רק לחישות הרוח. כשאתם יושבים על דיונה, העולם משנה צבע, שלווה מוחלטת, רגע נדיר של נוכחות אמיתית. הדיונות הן מקום לחשוב ולהער על היום. בבוקר, העקבות שלכם נעלמו. תזכורת שהטבע תמיד בתנועה. כמו שאומרים, הכל זורם.
זה הצד השקט והמתחשב של גרו-נגרו. רוצים לחוות את המקום הזה בעצמכם. ובכן, הנה הדרך הטובה ביותר ליהנות מהטיול שלכם. עיתוי זה הכל. הלווייתנים נמצאים כאן מסוף ינואר עד תחילת אפריל. בבקרים קריר, אז ארזו בגדים חמים. לסיורי צפייה בלווייתנים, מלחרימו ובמריו סטורס, הן אפשרויות מצוינות. המדריכים המקומיים מכירים את הלגונה ומתייחסים ללווייתנים בכבוד. אתם יכולים ללכת ברגל בעיר, אבל תצטרכו מכונית ללגונה ולמפעלי המלח. חלק מהכבישים לא סלולים, תהנו מההרפתקה. קחו איתכם מזומן, מקומות רבים מקבלים רק מזומן. תמקו בכלכלה המקומית, אכלו במסעדות משפחתיות, לינו במוטלים מקומיים, קנו בחנויות קטנות. כשאתם מוציאים את הכסף שלכם כאן, אתם תומכים בקהילה הזו ובפרנסתם. היו מטיילים, לא תיירים, היו מכבדים, סקרנים וידידותיים. השמש שוקעת מעל האוקיינוס השקט וצובעת את השמיים ב1000 צבעים. העיר גרו-נגרו ניחנת בשלווה שמזמינה אתכם לאט ולהתבונן. למקום הזה יש קצב קבוע, הגאות והספל, העונות ומשמרות הבוקר במפעלי המלח. זהו מקום של עבודה קשה ויופי עמוק שבו תעשייה וטבע הולכים ביד. זה מחוץ למסלול השחוק, וזה מה שהופך אותו למיוחד כל כך. באתי לכאן כדי לראות את הלווייתנים, אבל אני עוזב עם הרבה יותר. כבוד לאנשים, קסם מהמלח ואהבה ליופי השקט של המדבר. גרו-נגרו נשארת איתך, היא חודרת לך לנשמה. התמונה של לווייתנית עם גורה, הטעם של טאקו מושלם, הרוח על דיונות החול. כשהאור האחרון דוח, אני מבטיח לעצמי, אני אחזור. מקומות כאלה גורמים לך לחשוב. גרו-נגרו היא הלב הפועם של באחה קליפורניה. היא נשארת כאן, מחכה, המלח נאסף, הלווייתנים חוזרים, השמש זורחת ושוקעת על המקום הפראי והיפה הזה. אם אהבתם את המסע הזה, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון לעוד הרפתקאות.